אנחנו דף כף עמוד א' שורה ראשונה נמצאים בשיעור שהבאי שואל כמה שאלות את רבא, רבא היה הרב והבאי היה תלמיד. השאלה שעכשיו אנחנו שואלים, באה מיני הבאי מרבא חצר שראשה נכנס לבין הפסים, מהו לטלטל מתוכה לבין הפסים ומבין הפסים לתוכה? מה בעצם השאלה? אז לצורך הבנת הציור, חצר הנכנס לבין הפסים, אולי כדאי שנציץ ב-131, יש פה יציאה של חצר, ומהחצר אפשר לצאת לפסים, והחצר ככה אפילו בולטת בתוך הפסים. הנקודה היא שכאשר אדם רוצה לטלטל מחצר לחצר או מחצר למבוי, קבעו חז"ל שלמרות שאתה מעביר מרשות יחיד שלך לרשות יחיד אחרת, ולא הייתה סיבה מהתורה לעכב בדבר, אף על פי כן קבעו חז"ל לעשות שיתופי חצרות ומבואות, והרעיון הוא שכאשר החצר בעצם, אני הולך לחצר ששייכת לכמה אנשים או למישהו אחר, עלול אני להתבלבל אחר כך ולחשוב שאולי יהיה מותר לטלטל גם במקום של רבים, אז תקנו חז"ל עוד מזמן שלמה המלך את המושגים האלה של העירובים, עירובי החצרות. אבל עירובי החצרות, התקנה שלהם הייתה כאשר מדובר בתשמיש קבוע של בעל חצר א' שרוצה לטלטל לבעל חצר ב'. האמת, גם בחדרי מדרגות, שאני רוצה לצאת מהדירה שלי, ללכת לחדר מדרגות או לעבור לדירת השכן, אני גם צריך לעשות עירובי חצרות, כי הדירה שייכת לי והדירה השנייה שייכת לו, וחדר המדרגות שייך לכולנו, צריך למעשה עירובי חצרות. אילולא יהיה עירובי חצרות, אז אסור לי אפילו להוציא מן הבית לחדר המדרגות שום דבר. עד כדי כך הדברים. אלא מה? שנהוג תמיד שבערב פסח הרב של העיר הוא מזכה את כולם ואומר, אני שם פה איזשהו כדי מזון של כמה סעודות, ככה כדי מזון, כביצה, וזה אני מזכה את זה לכל אנשי המבוי או לכל אנשי החצר או לכל האנשים שבעיר שנמצאים תחת העירוב האחד, שאנחנו רוצים לטלטל מדירה לדירה בהנחה שכל העיר מוקפת בצורות הפתח, בצורה שנחשבת לפחות הלכתית כמו רשות יחיד ולא כמו קרמלית, וכדי שיהיה מותר לי לטלטל בכל העיר, אז, אבל אף על פי כן אני מוציא מרשות שלי לרשות שלך, אז הרב מזכה את כולם כדי שכולם יחשבו בני מקום אחד, ממילא זה לא נקרא שאני בעל רשות א' ואתה בעל רשות ב', ויש פה איזושהי התנגשות כזאת שמצריכה עירוב, אלא זה גופה כאשר אנחנו עשינו את זה. שזיכיתי לכולם, אז כולנו בני רשות אחת, ולכן זה מותר. האם גם בבין הפסים יש לזה אותה הגדרה? וזאת השאלה שאבאי הציג בפנינו. חצר שראשה נכנס לבין הפסים, מהו לטלטל מתוכה לבין הפסים, ומבין הפסים לתוכה. על זה כתוב פה, זאת אומרת, האם השימוש שהרבים עושים בין הפסים, מחשיב את זה כרשות שיש בה דיורים, וממילא אסור להוציא מהחצר שלי לשם, כמו שאסור סתם כך מרשות לרשות, או שזה נקרא השתמשות הרעית, ממילא זה לא נקרא חצר שיש בה דיורים, ממילא לי מותר להעביר מחצר שלי לחצר שהיא של הפקר, למשל, שהיא רשות יחיד שהיא לא שייכת לאף אחד, זה כן מותר לי. התשובה היא מותר. אז הוא אמר לו, זה מותר, מה שנקרא, בין הפסים אומנם מוגדר כרשות היחיד, אבל זה לא נקרא חצר שיש בה שימושים קבועים, שאפשר להתייחס אליהם כבעיה שמצריכה עירובי חצרות. מה קורה בשתיים שעל הבעיה? אז שתיים מאי, ואנחנו נמצאים בציור 132, זה שתי חצרות שיוצאים לפסי ביראות, ציור פנטסטי, והשאלה אם גם פה אפשר לומר את אותו דבר. אם נשים לב, אז בחצרות הללו, בינם לבין עצמם אני לא רואה פתח. אז כיוון שאין בינם לבין עצמם פתח אחר, אז היה המחשבה שלנו דרך פסי הביראות, אולי נעשה עירובי חצרות. וכאן אמר לי אסור, וצריך לומר, השאלה הייתה אסור ורבונה הוסיף, תדע לך שאפילו אם עשו עירוב, גם כן אסור. וכאן השאלה היא גדולה, אם עשו עירוב, אז למה יהיה אסור?
התשובה היא גזרה שמה יאמרו עירוב מועיל לבין הפסים. באמת יכול להיות שהעירוב פה בין החצרות האלה לא היה בין הפסים. כמו שנראה בציור 133, יש שם פתח בין החצרות. אבל המתבונן מרשות הרבים לא רואה את זה. זאת אומרת שאני כן רואה פה שתי חצרות, אחת של הרב והשנייה של איזה רב אחר, והם, אני רואה מטיילים בינם לבין עצמם וגם בינם לבין הפסים, ולכאורה איך זה יכול להיות, אבל אני לא רואה פתח. זאת אומרת שאפשר אפשר לערב דרך פסי ביראות, וזה הרי באמת אי אפשר, אז כדאי שאנשים לא יתבלבלו. אני רבונה מוצא מקום לאסור כאשר מדובר בשתי חצרות. רש"י על המקום כותב, אפילו ערבו דרך הפתח. למה זה אסור? גזרה שמה יאמרו עירוב מועיל בין הפסים לשתף חצרות יחד, שהרואה אותם מטלטלים מתוכם לבין הפסים לא ידע שיש פתח ביניהם. וסבר היידה לא עשרה נעדדי בתוך בין הפסים, כשאר שתי חצרות הפתוחות למבוי אחד שאסור להוציא למבוי, החינם עם משום שנתנו עירובם בין הפסים. אז זאת אומרת שהוא ירבעת אלה מישרי נמי להכניס ולהוציא מבין הפסים לחצרות, כי ליק הפתח ביניהם, הוא יחשוב שזה מותר גם כשאין שום פתח, שהעירוב בין החצרות נעשה באופן כזה שהיה בין הפסים, אבל בין הפסים זה הרי מקום מאוד מאוד הומה אדם, כי כולם יכולים שם להיות, זה לא מקום שמוגבל לאף אחד. באמת, אז מה החיסרון? אז אומר הריטב"א, הערה מעניינת בתקנת חכמים של המבוי. התקנה במבוי הייתה לעשות אזור אחד שיחשב אזור משותף, או של דיירי החצרות או של כל דיירי המבוי, אבל הכל בתנאי שהמבוי יש לו איזושהי ייחודיות, הוא מובדל קצת, הוא לא לשימוש כל העולם, הוא לשימוש דיירי החצרות. אז ממילא במצב כזה חז"ל תקנו לעשות עירוב, עירוב חצרות, שיתופי מבואות, אבל בין הפסים שפתוח לגמרי להילוך כל הרבים מכל הרוחות, מארבע רוחותיו, הוא לא רשות מיוחדת לתשמיש בני החצרות הפתוחות לשם. זאת אומרת, אני לא יכול לסתום אותו כל פעם שאני רוצה, לא מועיל שם שיתופי מבואות. הריטב"א אומר שמה שתקנו חז"ל שיתופי מבואות, זה בתנאי שאנחנו בני חצר אחת או בני כמה חצרות, יש לנו איזשהו מקום מסוים שהוא שלנו, מה שנקרא איזושהי אינטימיות מסוימת, שזה רק שלנו. גם אם בבניין שלנו יש 50 קומות, והרבה אנשים משתמשים בחדר המדרגות ובלובי וכן הלאה, אבל זה רק אנחנו. אנחנו האלף אנשים שגרים ב-50 קומות, אנחנו משתמשים בזה. האחרים לא באים, או אורחים או משהו כזה, אבל לא כל העולם מגיע לשם. אז יש איזושהי אינטימיות בחדר המדרגות הזה, בלובי הזה. אבל פסי ביראות הם דבר פרוץ, הם דבר פתוח, כל אחד עובר שם. זה יכול להיות באמצע הכביש, אז כיוון שכולם יכולים לעבור, חסר בתקנה של העירובי חצרות. זהו גם ההסבר לרבונה, למה זה לא רואים. אבל זוהי שיטת רבונה, ורבא לא קיבל אותה, ורבא אמר, ערבו מותר. אמר לאביי לרבא, אני רוצה גם להוכיח לך את הדברים, זאת אומרת, אני לא חושש לגזרה של רבונה. זה מה שרבא אומר, תנא דמסייע לך, חצר שראשה אחד נכנס לבין הפסים, מותר לטלטל מתוכה לבין הפסים, ומבין הפסים לתוכה, אבל שתיים אסור. מה כתוב שם? באמת דברים אמורים שלא ערבו, אבל ערבו מותרים. אז מפורש, הבאתי לך ברייתא, תלוי ערבו או לא ערבו. בעצם מה הרב אומר? הרב אומר ככה, אם באמת הם יעשו עירוב בפסי ביראות, לא רלוונטי. זה עכשיו אמרנו פשט בריטב"א, לא על זה תקנו חכמים את העירובי חצרות ואת השיתופי מבואות. אבל אם הם יעשו עירוב בגלל שיש להם פתח פנימי בינם לבין עצמם, רק אתה לא רואה? בסדר, אתה לא רואה, זה לא גזרה שעכשיו אני אגזור, שיחשבו אנשים שאפשר לטלטל ולעשות עירובים גם על ידי פסי ביראות. לא חושש לזה. והנה מצאתי ברייתא כזאת, שואלת הגמרא, לכאורה ברייתא היא קושייה על רבונה. אמר לך רבונה, אתם דאדרן וערוון, תסתכל מה יש שם. שם יש פרצה ענקית, ציור 134, פרצה ענקית בין החצרות. אז כולם רואים שיש שם פרצה בין החצרות. זה, אתה מביא לי ברייתא ששם יש פרצה ענקית? שם רואים כולם, שם אני באמת לא חושב, גם אני מודה. שם גם אני מודה, אני רבונה אומר שאין מקום לגזירה. מה שאני גזרתי זה במקומות שהפרצה קטנטנה, שבהחלט אנשים יכולים לבוא ולטעות ולחשוב שאפשר לעשות את העירוב דרך הפסי ביראות. שאלה נוספת חדשה מעניינת,
אמרנו שאתה עושה פסי ביראות בשביל עולי הרגלים שבאים עם הבהמות שלהם, שישתו מים בשבת, איך הם יוציאו את המים עם הבור ורשות היחיד? אז אמרת, בסדר, פסי הביראות זה גם כן רשות היחיד מהתורה. חכמים אמרו, אמנם שלא יהיה פרוץ מרובה על העומד פה, השאירו את זה על הדין תורה העקרוני. שואלת הגמרא, היה חום 80 מעלות בצל, התייבשו המים. אין פה מים. אתה יכול להמשיך לטלטל, בגלל שזה נקרא עדיין רשות היחיד. בם, הנה הבא אמרה, ביבשו המים בשבת, מה? הוא אמר לכלום, נעשית מחיצה אלא בשביל מים. אז ענה לו, רבה, מים אין כאן, מחיצה אין כאן. כל התקנה הייתה בשביל עולי הרגלים. אתה יודע שרבנן גזרו שכשהפרוץ מרובה הזה לא טוב, גם פה זה נקרא לא טוב. ביי רבין, יבשו מים בשבת, ובאו בשבת, מה? הוא יבשו, אמרת לי, כבר לא טוב. אני שואל אותך בצהריים, כנראה אמרת טוב מוריד הטל, ושבוך הוא ראה שעוד לא ירד מספיק גשם, הוריד מבול, ככה שחומרים לסגור את החשבון, כי עוד לא ירד להם כנראה מספיק. סגר את החשבון, התמלה, הבור הזה עוד פעם התמלה במים. אז מה היה פה בעצם? לפני הצהריים אמרת לי אל תטלטל, עכשיו אני שואל אותך אחרי הצהריים, אפשר או אי אפשר? באו מים בשבת, אמר לי הבאי, יפשו בשבת, לא תיבאי לך, כבר אמרת לי שזה אסור. באי מיני מר ופשיט לידי אסיר. באו נמי לא תיבא אליו, דעה ולי מחיצה עשויה בשבת. ותאין הכל מחיצה עשויה בשבת, בין שוגג, בין מזיד, בין אונס, בין רצון, שמה מחיצה? תראה, אני לא עשיתי את המחיצה, הקדוש ברוך הוא הוריד גשם, אז בעצם יש פה מחיצה הרי. הפסי ביראות הם דבר קיים פה. רק מה אמרת לי שזה לא עומד בקריטריונים של התקנה, עכשיו זה כן עומד, אז חזר דבר לתיקונו. זה נקרא כאילו המחיצה נולדה, אבל לא אני עשיתי שום דבר. אז לכן הכל בסדר. שואלת הגמרא, בסדר. נכון, יש פה מחיצה. אתה יודע לצורך מה היא נחשבת מחיצה? לצורך זה שאם אתה תזרוק מרשות הרבים לפה, זה יחשב שזרקת לרשות היחיד. אבל לטלטל בפנים לא התארנו. עונה הגמרא, נכון שיש רב נחמן כזה? כי איתמר דה רב נחמן, המזיד איתמר. אם אתה יצרת, אתה בעצמך יצרת את האפשרות שתהיה כאן מחיצה, אני לא מרשה לך לטלטל. אבל אם זה בשוגג, או אם זה לא בכלל בלי דעתי, זה הקדוש ברוך הוריד פה גשם, אז מה זה קשור אליי? זה נקרא מחיצה נעשית מאליה, ודאי זה יהיה מותר. הערה מעניינת של רב לעזר. הזורק לפסי ביראות חייב. זאת אומרת, תדע לך שזה רשות היחיד מהתורה. ואם אתה תעשה את זה בשוגג, חייב חטאת. שואלת הגמרא פשיטא, הוא בטח שזה ככה המצב שזה רשות היחיד. אילו מחיצה, איך היא משתבלת למלות? הרי ברור שחייבים להאמין שזה רשות היחיד, כי אחרת לא היה עולה על הדעת שיהיה מותר למלות מהבור הזה מים. לא צריכה דעה ועד כאין פסי ביראות ברשות הרבים, בלי ביראות. זה הסיפור. הבן אדם החליט יום אחד לגדר לעצמו את רחוב ז'בוטינסקי, אמר אני צריך לרדת ככה למטה, הילדים שלי משחקים, ככה, אני מסדר לעצמי זוויות שם ברחוב, זה טוב או לא טוב? וזרק לתוכה חייב, זה בעצם החידוש, למה זה חידוש? אמרתי שזה רשות היחיד, זה רשות היחיד. אומרת, אילב דה באלמה מחיצה היא גבי בור, איך היא משתרה לטלטול, אז באמת זה לא חידוש. לא צריכה אף על גב דקבק איבה רבים. לא, אז מה החידוש בזה? זה לא עתי רבים ומבט למחיצתה. אז האמת שזה החידוש, למרות שעוברים שם 60 ריבוע אנשים, אתה יכול לקרוא לי שזה רשות היחיד? כן! אדוני, גם אם יכנסו אצלך בדירה 60 ריבוע, זה יקרה רשות היחיד. אז מה אם יכנסו 60 ריבוע? זה נקרא סגור. אומרת הגמרא, כבר למדנו את זה פעם. אמר רב לעזר חד הזין, כבר להלן נראה את זה, בעזרת השם נפגוש את זה כמה פעמים. תתנן, רב יהודה אומר, אם הייתה דרך רשות הרבים מפסקתן, זאת אומרת, אין שם דרך אחרת, אלא בצורה הזאת, אז מה יעשה? יסלקנה לצדדים, ככה רב יהודה אומר, החכמים אומרים, לא צריך. אז מה הם אומרים שם רבים? אז כבר למדתי את הסוגיה הזאת. ורבי יוחנן ורב לעזר אמרי תרבנו, כאן הודיעך, תנא, אני בדי חכמים, כוחם של מחיצות שהן לא מתבטלות גם כשיש רבים. אומרת הגמרא, אז למה לא למדת משם? כי אם מעט, אמר ואמינא כאן ולא סבירה לי. לא בטוח שרב יהודה פוסק ככה. כמה שמלן, עכשיו שאמרתי הזורק לבין הפסים חייב, הנה רב לעזר ככה הכריע. זאת אומרת, כאן וסבירה לי, אז למה לא תגיד כאן ולא ביי אך? תשובה, חדה מכלל חברתה התמר.
זאת אומרת, אני באמת ככה פסקתי, ותלמידיי בסוגיה להלן, הם הביאו את דבריי כדי לפסוק גם שם. התמר מותר להקריב לבאר, נחזור למשנה, אמרנו שיש קו מינימום, קו המינימום שתי אמות, שזה בעצם ראשה ורובה של הבהמה. אני מפחד פשוט שאם אתה תתיר את הפסי ביראות בקוטר קטן מדי, אתה תוציא את הכלי מהבאר ותטייל איתו ברשות הרבים, וזה חשש, כי הבהמה תזוז לך קדימה, אחורה. אז מה שאני מרשה זה רק אם יש לך קו גבול שהבהמות נמצאות קרוב לבאר וכבר ראשם ורובם בפנים, שזה מינימום לפחות שתי אמות במרחק מן הבור, זה בסדר. מרת הגמרא, אז כך למדו שיש שיעור מינימום. נענה טעם לא יעמוד אדם ברשות הרבים וישתה ברשות היחיד. אז אני רוצה לשאול שאלה, למדתי משנה, לא יעמוד אדם ברשות הרבים וישתה ברשות היחיד, ברשות היחיד וישתה ברשות הרבים. 80 מעלות בצל ואני נורא צמא. ומישהו רואה ככה מהדירה פה, יש מישהו גר בקומת קרקע, רוצה להושיט לי מים קרים על נפש עייפה. אני מאוד מאוד שמח, אבל הוא אומר לי, תראה, אני לא יכול להוציא את המים מהחלון, כי אני ברשות היחיד ואתה ברשות הרבים. אז אולי תועיל להכניס את הראש ככה, תהיה אתה ברשות היחיד גם כן, אבל הרגליים שלי ברשות הרבים, אז אני עושה ככה וככה. הולך או לא הולך? כתוב בהלכה, שאם הוא ברשות הרבים, הוא רוצה לשתות ברשות היחיד, שלא יעשה כאלה קומבינות. לא יעמוד אדם ברשות הרבים וישתה ברשות היחיד או ברשות היחיד, אלא אם כן מכניס ראשו ורובו למקום שהוא שותף. אז אם אני כולי השתחלתי כמעט, חוץ מהרגליים, השתחלתי פנימה, זה הולך. אותו דבר מצאתי בגת. בגת ההלכה היא שמותר לי לאכול דבר לא מאוסר, כי זה אכילת הרע אם אני בגת עצמו. אבל אם אני מחוץ לגת ועושה כאלה השתחלויות, אז זה תלוי אם ראשי ורובי נמצא בגת. אומרת הגמרא, זה למדתי לגבי אנשים. מה קורה עם בהמות? אז גבי האדם אמר, זה בא ראשו ורובו. אז אם זה ברשות של היחיד, זה בסדר. גבי פרה מבין, על הראשה ורובו או לא. האם כשאני הולך להשקוט את הבהמה, האם צריך שראשה ורובה תהיה ברשות היחיד? כל אחד הקנקית מענה ולא נקית לה, לא תיבא לך, בטח זה אסור. אם אתה רק מחזיק את הכלי, והיא לא נמצאת לך ברשות היחיד ככה ממש בצורה מושלמת, ואתה לא מחזיק לה את הראש, אז היא יכולה לזוז לפה ולפה, ואתה תרוץ אחריה עם הכלי, נמצאת המטלטל ברשות הרבים. אז כנראה דבאי ראשה ורובה מלגב, פה אני ודאי צריך ראשה ורובה מבפנים. כי תיבאי לך אחד נקית מנה ונקית לה, מה היא? אוחז גם את הצוואר שלה, את הראש שלה. אז אם אני אוחז גם את הראש שלה, יכול להיות שאני לא צריך לדאוג, מה היא יכולה לעשות? אני יותר בריון. אז ממנה, פה אני לא אקשר. אמר לי גם זה, למדתי במשנה, איך כתוב, בלבד שתהיה הפרה ראשה ורובה מבפנים ושותה. מה היא לב? ונקית לה ונקית מנה, מסתובב מדובר שאני אוחז גם אותה וגם את הכלי, אבל זה כתוב שהיא שותה, אז במשנה לא כתוב חילוקים, אם אני אוחז אותה, לא אוחז אותה, אבל מה שכתוב זה שהפרה צריכה להיות ראשה ורובה בפנים, משמע מכאן שזו דרישה גם בפרה וגם אם אני אוחז אותה. אומרת הגמרא לא, יכול להיות שכאן במשנה מדובר שאני אוחז את הכלי ולא אותה, אלא וכי נקית מנה ולא נקית לה משארי, אם בכלל עולה על הדעת שזה יהיה מותר, והרי למדתי ברייתא שלא. ואתה יהיה לו ימלא אדם מים ויתן בשבת לפני בהמתו, אבל ממלא הוא מהבאר ושופר ואיש אותה מלאה. יש לך ברייתא, כתוב במפורש, אל תמלא, תתחיל לתת לה אם אתה לא מחזיק אותה בעצמך. אומרת הגמרא, הברייתא הזאת בכלל לא מדברת על המקרה הזה. אתה יודע על מה היא מדברת? תסתכל בציור 135. מדובר שם שיוצא לה מהמכלאה איזה אבוס כזה לתוך רשות הרבים, והאבוס הזה מבחינת הקווים החיצוניים שלו נמצא בתוך פסי הביראות, ואני הולך עכשיו עם הדלי לטלטל בשבילה. אז כתוב שם, אל תטלטל, תשים לה, תשפוך לה, למה? מה הבעיה שם? אני לך שם זה בכלל בעיה אחרת. שם הבעיה היא שאני מפחד שאתה תלך עם הדלי, ואתה תטלטל, אתה תראה שם איזה קלקול באבוס, אתה כל הזמן עם הדלי על הידיים או על הכתפיים, אתה לא תשים לבך, ואתה תטלטל את הדלי בעצם לרשות היחיד, לרשות הרבים, כי אתה לא תשים לב שהוא בעצם עליך, ובמקום לתת לפרה לשתות, אתה התחלת לטלטל את הדלי ברשות הרבים, כי אתה תלך מסביב, תלך פה, תלך שם. שואלת הגמרא, נו, ואם אני אלך מסביב, אני אלך פה, אני אעבור איסור תורה, לא ככה.
הרי למדנו שבשביל לעבור איסור תורה, צריך בן אדם ליטול את החפץ ברשות היחיד, לעקור אותו על מנת להוציא אותו לרשות הרבים. אבל אם נטלתי את החפץ על מנת ללכת לרשות היחיד, ממקום למקום, ופתאום, לא יודע מה, הטלפון צלצל והוא נמצא מחוץ לבית, ויצאתי החוצה מחוץ לבית, זה לא נקרא שעברתי עבירה מן התורה. כי לכתחילה העקירה לא הייתה לצורך כך, אז מה אתה גוזר לי פה גזרה? זה כבר הפך להיות גזרה לגזרה? כך שואלת הגמרא. אומרת הגמרא, אז אמר רבה, יחד בבוסה עומד ברשות הרבים גבוה עשרה טפחים ורוחב ארבעה, וראשו אחד נכנס לבין הספסים, זה ציור 135. אז מה הבעיה? גזרה דין מחז אילי לאבוס דה בקלקל ועתי לתיקוני, והוא לוקח לו את הדלי ודר עלי לדב לבדי, וכמאפי ברשות היחיד לרשות הרבים, על זה שאלה הגמרא, אבל גם אם הוא יעשה את זה, זה לא נחשב שהוא עבר איסור תורה, שהרי העקירה הראשונה לא הייתה לצורך כך. אלא חוזרת בהגמרה ואומרת, בוא נעשה לכיוון ההפוך. זימנין דמתקן לה, והדר מאי אלה. אתה יודע מה? הוא הלך, הוא תיקן. באמת שם הוא לא עבר את העבירה כשהוא העביר את הדלים מרשות היחיד לרשות הרבים, אבל הוא הניח את הכלי ברשות הרבים. וברשות הרבים, אחרי שהוא תיקן, הוא לקח את הדלים וחזר וחזרה הביתה, ואז הוא יעבור את היסוד. וכמאי מרשות הרבים לרשות היחיד. אז לא פשטתי לך את השאלה, כי ניסית להביא לי ראייה מברייתא, הברייתא בכלל עוסקת בסוגיה אחרת, שם של האבוס שנמצא בתוך פסי הביראות, עם גזרות אחרות, לא שייך לעניין שלנו של ראשה ורובה, אם הוא אוחז אותה או לא. ננסה גרסה אחרת, אומרת הגמרא, איקא דאמרי, גבי אדם שעומד ברשות אחת ושותה ברשות אחרת, אמרתי לך שזה עם ראשו ורובו, זה בסדר. גבי פרה, שתעמוד ברשות הרבים, נישא גילה בראשה ורובה או לא, האם אני מסתפק שראשה ורובה יהיו ברשות היחיד? איך דנקית מנה ונקית לה, לא ליבה אילך. תשא גילה בראשה ורובה, אם אני לא מחזיק אותה, אז ברור שזה אסור. אלא כי תיבה אילך דנקית מנה ולא נקית, סליחה. אם אני מחזיק גם אותה וגם את הכלי, ודאי זה מותר. כל השאלה אם אני לא מחזיק אותה. אמר לי, גם זה למדתי. זה בדיוק מה שלמדנו, עד שתראה פרה ראשה ורובה מבפנים ושותה, על מה מדובר שם? מסתומת, נקית מנה ולא נקית לה. בכל אופן כתוב שם שצריך שיהיה ראשה ורובה. כלומר, לא, אולי שם מדובר שכן החזקתי אותה. והחינה ממסתמרה, דאי נקית מנה ולא נקית לה, וכי היה צד להתיר? הרי למדתי ברייתא לא ימלא אדם מים ויתן לפני בהמתו, כמו שכבר דיברנו עם אותה ברייתא לפני כן, אבל גם את הברייתא הזאת דחינו, כיוון שהברייתא הזאת מדברת בסוגיה אחרת של האבוס, והחשש שמא נטלטל את הכלי שלא לצורך ושלא בתשומת לב, אני אעביר מרשות היחיד לרשות הרבים, וגם פה קיימת השאלה, הרי זה בעצם לא עבירה, אז לכן הגמרא חוזרת שהעבירה תהיה שאני אעביר מרשות הרבים לרשות היחיד, והכל כמו שדיברנו, ולא הגעתי לתוצאה. מנסה הגמרא אולי ברייתא אחרת, תשמע, גמל שראשו ורובו מבפנים. ברייתא חדשה, נמצאים ברשות היחיד, הגמל ראשו ורובו. כתוב שם כך, אופסים אותו מבפנים. והאיבוס, כמאן דנקית מנה ונקית דמיה, הרי איך מאפסים? אוחזים לה את הפנים ודוחפים לה את האוכל. וכבאין על ראשה ורובה, ואף הפיכם, באין על ראשה ורובה, סימן שגם בבהמה, שאני גם אוחז אותה, אני צריך ראשה ורובה. אמר רבא חבר אבונה, אמר רב ששת, שאני גמל, אוהיל וצווארו ארוך, משם אל תביא לי ראייה ליתר הבהמות. זה הגמל הזה, רק עושה ימינה או שמאלה, הוא כבר יכול להוציא את הראש שלו החוצה, זה לא ראייה. יכול להיות שיתר הבהמות, שהצוואר שלהם לא כל כך ארוך, אז אולי לא צריך להחזיק את הבהמה בשביל שתהיה לי... ייתכן שאם אני מחזיק את הבהמה, אז לא צריך ראשו ורובו. אז ננסה אולי ברייתא אחרת, שם לא כתוב גמל. תשמע בהמה שראשה ורובה מבפנים, אופסים אותה מבפנים. והרי אבוס זה כמו שאני מחזיק לה את הראש, וכתוב שגם במקרה כזה צריך ראשו ורובו. אז מה מדובר פה? פה סתם בהמה? אתה אומר, לא, גם פה הכוונה גמל. זאת אומרת, איך יכול להיות שגם פה הכוונה גמל? יש ברייתא אחת שכתוב גמל, ברייתא שנייה שכתוב בהמה, סימן שפה זה לא גמל. ואתה אומר, מי אמר שהברייתות האלה צמודות אחת לשנייה, אחת נאמרה פה, אחת נאמרה שם? יכול להיות שגם הברייתה הזאת שנאמרה שם, שכתוב עליה בהמה, מתכוונת לאותו רעיון של הברייתה שכתוב שם גמל. רק פה כתוב בהמה, אבל כוונת הדברים דווקא בגמל שצווארו ארוך, שוב לא הצלחתי להוכיח מה הדינה של הבהמה, כשנמצאת רגליה ברשות הרבים, האם צריך שראשה ורובה יהיה ברשות היחיד. בדווקא בשביל להתיר. אבא רבי יצחק ברדה לא אותרו פסי ביראות אלא לא לרגלים בלבד. עכשיו אני חוזר לסוגיה עצמה,
ניסיתי לעשות איזשהו אותו דבר בז'בוטינסקי, בגאה, לסגור לעצמי איזה שטח רחוב. אתם יודעים מה? לא אני, אתם תשאלו אותי, אולי אסור לבן אדם פרטי לעשות. העירייה! העירייה החליטה לסגור את זה לטובת החצר שלנו. אז עכשיו השאלה שלנו זה, כיוון שמדובר פה בלי עולי רגלים. אבל יש פה זוויות כאלה, זה עולה על כל הקריטריונים של פסי ויראות. אין פה, הדבר היחיד שאין פה זה שאין פה עולי רגלים וגם אין פה בער. אבל מבחינת הרשות זה לכאורה אותם דרישות, אותם סטנדרטים, הכל בסדר, הכל אותו דבר. הולך או לא הולך? אומרת הגמרא, תדע לך, לא. זה הותר רק לעולי רגלים. שאני אומרה, למדתי ברייתא אחרת, כתוב שם שזה לא הותר לעולי רגלים, זה הותר לבהמה. אז זה עולה, לא, עולי רגלים? לא כתוב שם עולי רגלים. אומרת הגמרא, לא, כן, הכוונה היא לבהמת עולי רגלים. אבל אדם, מי אמר שזה הותר לו? פה באמת מעיקר דין תורה זה רשות היחיד. אבל הרי הפרוץ מרובה, אז שיתפס, ילך לבור, ירד שם, ישים לו מימייה או שנורקל ויעשה לו משהו, וישתה קש ארוך, וישתה את המים. אני לא, מי אמר שאני מתיר לו להוציא מים החוצה מהבור? זה כבר בעיה אחרת, אם הוא יכול. ואתם אומרים, הנה, ואמר רבי יצחק, בכף א', אמר רבי יהודה, אמר שמואל, לא הותרו פסי ביראות, אלא לבאר מים חיים בלבד. שם כתוב שמותר מי מעיין, לא מי גשמים. נו, ואם מדובר בבהמה, מה לי חיים, מה לי מכונסים? סימן שכשהגמרא מדברת, הברייתא שם מדברת שזה הכוונה לבהמות, אז התשובה היא צריך מידי דחזי לאדם, צריך להיות מים שהם חשובים. אבל יכול להיות בהחלט שהיתר הוא רק לגבי בהמה. אמנם כתוב פה מי דה דחזי לאדם, כותב רש"י, כיוון דה מים משבילי מחיצה, אז באינן מים חשובים, אבל בסופו של דבר ייתכן שזה רק היתר שנאמר לבהמות של עולי הרגלים, ולא לאנשים עצמם. בעצם העניין, האם באמת זה נאמר רק לבהמות או גם לאנשים, זה בעזרת השם נראה מחר.